עכשיו הישר מכיכר הבימה, ריקלין ושוט עם שמעון ריקלין. ערב טוב, שמעון. אהלן, ערב טוב, יש פה הרבה ושוט. פתיח ומתחילים. טוב לכם, מכיכר רבים, הארוחות נעימות של סתיו פה מרחפות, למרות שבהמשך השבוע אמור להיות חום. ערב טוב גלעד צביק, ישראל היום. ערב טוב. כמה התרגשת מאחד עד ביבי נתניהו, מהסכם השלום המתרקם או מההסכם עם סודן? אני חושב שאנחנו חיים בתקופה מיוחדת מאוד, תקופה שאני לא חושב שמישהו דמיין שהיא תהיה כזו עד לפני חצי שנה, ולצערו של השמאל, הימין מביא את השלום. תגיד, אתה מצליח להבין את זה? באמת. אתה מצליח להבין את החמיצות, את ההתנגדות, את הטרוניה, את הסיפורים. במקום להגיד, יום אחד, חבר'ה, ישראל הרי הייתה מוקפת פה בהרבה מדינות. נפתחים נתיבי מסחר, נתיבי טיסה, נפתחים שווקים חדשים. להגיד, תודה. יום אחד. אחרי זה להמשיך. נתניהו רע, נתניהו מושחת. יום אחד לברך. אבל איך אתה משחרר את הכיבוש, איך אתה מפנה יהודים מביתם, כשעושים שלום עם סודן, עם האמירויות, זה לא מסתדר. אז המטרה, אנחנו יודעים, היא לא שלום, אלא פינוי יהודים. באמת? זה מה שאתה חושב שהם רוצים לפנות יהודים? אני חושב שהרבה מאוד בשמאל רואים בישיבה שלנו ביהודה ושומרון כחטא, חלק רואים את זה כעניין שבאמת מזיק לישראל, שהם באמת פטריוטים בעיני עצמם וחושבים שזה מזיק לישראל, וחלק אני חושב שהם פשוט אנטי-ישראלים. בואי נראה ציוץ יפה של שושי שטוב, נדמה לי, מהטוויטר, ציוץ שמשלב את חזון הנביאים. אגב, פעם בכיר בממשלה, ערב טוב פרופסור נגל ותת אלוף שעבר ראש המל בפועל. בואו נקרא אותו קודם כל, והיה בחית הימים, נכון יהיה בית השם בראש הערים, ונראו עליו כל הגויים, וכיתור חברתם לעתים, וחלותם למזמורות, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. כלומר, אני ממשיך איתך, למשל ראש המל בפועל, אמר לי מישהו שקרוב למי שיחליף אותך, אולי אפילו הוא בעצמו, שמה שקורה בשנים האחרונות פה, מזכיר את זה. את חזון הנביאים, שכולם רוצים להיות בקשר עם ישראל. שוב, אני לא נכנס כמובן לפוליטיקה כמו שאתה מכיר, אבל צריך לא להתבלבל מהעובדות, ואנחנו בזמן האחרון בהרבה מקרים, מה שנקרא, לא מאפשרים לעובדות לשכנע אותנו, ומה שנקרא, מתבלבלים בנושא הזה. בפועל, עוד ועוד מדינות הולכות ומשפרות את יחסיהם, חלק הסכמי שלום, חלק יהיו הסכמי שלום, אני רואה עוד 4-5 מדינות בפתח, אני מחכה לגביע הקדוש. לפני הבחירות, אתה חושב? שזה הסעודים, אני חושב שהאומנים ומרוקו וצ'אד וניג'ר ומלי, כל המקומות האלה, חלקם זה מפרציות, חלקם זה אפריקאיות. בסיכומו של דבר, אנחנו מתקרבים לאותו תהליך שכבר הוצג מ-2009, שמדבר על ה-in-out, על הריברס. בסדר, רגע, בואו, אנחנו עכשיו בשלב המהיר של התוכנית, בואו נראה. הבנתי. בוא נראה את הציוץ הבא של דווקא איש שמאל, שדווקא אומר את הדברים האלה. צריך להגיד ביושר, נדמה לי שהוא משלום עכשיו, או באזור שלו, אם אפשר מוסי בטובך לראות את זה, כל הסכם שלום הוא בשורה טובה לישראל. אם זה מסגרת אנטי-איראנית, בכלל טוב. אם יבואו עוד 5 מדינות, זה נהדר. תעשו לי טובה. אם אתם נגד שלום, אל תקראו לעצמכם שמאלנים. גלעד? זה קצת מצחיק שמישהו צריך לכתוב את זה, נכון? כאילו אנחנו מציגים את זה, הנה תראה איזה יופי. זה ציוד שלך, אני במקרה, ריקלי, נכון? לא, זה לא ציוד שלי. אבל זה ציוד שלך. זה נראה כמו ציוד שלך. זה נראה כמו המקצב, אתה אומר. זה נראה כמו ציוד שלך בדיוק. נכון, מה, אתה בטוויטר? אני לא בטוויטר, אני לא אוהב טוויטר ואני לא חבר בטוויטר. בסדר, אני לא בטוח שאני מקבלים אותך. לא פייסבוק ולא כל הדברים האלה. לא בטוח שאני מקבלים אותך. אתה בסך הכל פרופסור מהטכניון. נכון, סך הכל. זה לא כמונו שאנחנו חדלי אישים. אתם מהברנז'ה. אני לא בטוח שאני גם מזה אפילו. זה באמת מדהים שיש אנשי שמאל שקמים ואומרים, תראו, צריך לכבד את השלום הזה. מה, שנאת נתניהו מעל הכל? אנחנו ראינו אתמול גם פרשן ענייני ערבים, אני חושב שלתאגיד, שגם הוא אמר, כן, זה הישג מרשים, עכשיו תקראו אותי, תקראו לי את הצורה. כלומר, זה ממש כזה פגע וברח. הוא עז להגיד את זה. כן, זה מראה לך איזה תרבות של השתקה. אתה מתכוון חוסר תרבות, אבל בסדר, נו. לא, זה באמת, זה תרבות שבה אסור לומר, אני מדבר מבחינת האליטות, מבחינת התקשורת המיינסטרים, אם אתה אומר משהו שנשמע שבסופו נתניהו יוצא טוב,
זה בעצם, זה נגד הנורמות. זה נגד הכל, זה נגד הכל. זה אסור. אופירה וברקו כבר הפכו להיות כוכבים, כל מי שנגד... אנחנו יש הרייטינג שלהם צונח. שימון, שימון. נכון, צנח ב-4%. שימון, אבל עדיין, שימון עדיין, אבל בואו... כן, כן, מ-13 עשו, היום פרסמו... עכשיו חד ספרתי. זה עדיין מוקדם מדי, אבל כן. שימון, אבל עדיין, בואו, אתם מדברים על זה... בואו נדבר על התכלס, על העובדות. מדינה כמו סודן, הרי דיברו שעם האמירויות ובחריין, למדינות שלא היו איתנו מצב לוחמה וזה. סודן, ראש הממשלה אמר אתמול בשמו, אז אני יכול כבר לצטט. תקפנו שם. שתקפנו שם. זה היה מחסן אמל"ח, אמצעי לחימה, שממנו זרמו ציודים לחמאס, דרך המסלול היבשתי, מצרים, רפיח, מנהרות. מדינה בעייתית מאוד, עוינת, טרור, ופתאום המדינה הזאת, שוב, לא כי הם הפכו לציונים, כי יש להם אינטרס. כל זה אינטרס, כל זה אינטרס, אף אחד לא סוף שאוהבים אותם. זה לצאת מרשימת מדינות התומכות טרור, למשל, ולקבל כסף. אני חוזר אחורה, אם לא פעם דיברנו על זה שסעדת, שהוא אחד בארץ, ואני מצפה שיבוא אחד כזה ברשות אולי, או בחמאס, לא בחמאס, בעזה, אמר שהוא נחת, הגיע הזמן שנפסיק לטפל בבעיה הפלסטינית עד אחרון המצרים. אני מוכן לטפל בבעיה המצרית עד אחרון המצרים. עכשיו אומרים המדינות ההם, חברים, לנו יש בעיות שלנו, האמירויות, הסודנים, האומנים עוד מעט, והמרוקאים... תכף להרחיב את זה. שוב עולה שהפלסטינים לא החזירו את השגריר מסודן. אני כבר לדעתי ביוש. אני אומר שוב, אני רוצה לטפל באינטרס... תחשוב מה יקרה אם הקטרים פתאום יופיעו. וואו, איזה אירוע פה. תחשוב מה יקרה אם הסעודים יבואו. מה יגידו הטורקים? אבל הסעודים... הטורקים גם נדבר עליהם תכף. הסעודים יבואו. אין לי ספק. רגע, אני רוצה עוד ציוד של אריאל כהנא, חבר'ה, שנייה, בסדר? ציוד של אריאל כהנא, בבקשה, כי אני רוצה ממנו ללכת, יש אותך שאלה אסטרטגית. באוויר, אוקיי. 53 שנים, מומחים, פוליטיקאים, גנרלים, חוקרים מדינאים, עיתונאים, מנהיגים. הממסד הביטחוני, הממסד הביטחוני, כל העולם ואשתו מסבירים למה שבלי הסכם פלסטינים לא ישלם מדינות ערב. ופתאום, פופ. ואני רוצה לשאול אותך על זה רגע, פרופסור נגל, שאלו מתחיל בעצם את החלק איתך. אני רואה בכל מיני מקומות, בפיד, וגם פרשנים שאומרים, תם הסכסוך הישראלי-ערבי. אני לא... שמנו, קפצנו למעלה. אתה קפצת הרבה יותר מהר ומהר מדי קדימה. יש תהליך שבדיוק דיברנו עליו כמה פעמים. למה הפלסטינים לא מגיעים לשולחן המסע ומתן? כי כשהם יגידו, כשהם יגיעו, אבו מאזן צריך לפתוח את הפה, ככה היה גם בעבר, וצריך לומר משפט אחד. אני מקבל את זכותה של ישראל הדמוקרטית והיהודית, מדינה יהודית, לחיות במדינה בכל גבולות שיוחלטו בעתיד. הוא לא יכול להגיד את המשפט הזה. עכשיו, מה קרה? עד עכשיו הוא הסתכל אחורה וראה גדודים שלמים של מדינות ערב מאחוריו, והוא ציפה שהם יעשו עבורו את העבודה. פתאום הוא מסתכל אחורה ואין. למה אני אומר שסעודיה יכולה להיות גיים צ'נג'ר? אם סעודיה תצטרף, הוא הבין, נגמר המשחק. יכול להיות, לא בטוח, יכול להיות שיעשה שינוי והפלסטינים יגיעו לשולחן. יכול להיות. רגע, תכף נדבר על סעודיה, כי גם היא בולמת את טורקיה. אבל אנחנו עדיין רחוקים ממה שאמרת. תלך איתי יחד. וחיטטו חרבותם לעיתים, וכולי וכולי וכולי. אני מדבר על הסכסוך הישראלי ערבי, לאו דווקא פלסטיני. אני אומר לך משפט שאני אומר הרבה בהרצאות שלי. אומרים, בעתיד חזון אחרית הימים וגר זאב עם כבש. אני אומר שאני מאוד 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 מאמין לחזון הזה, יש לי שתי עובדות. שאני אהיה זאב. וגר זאב, קודם כל שיהיה לכן אני רוצה להיות וגר זאב עם כבש, אז זאב. בוא נדבר על סודן, סליחה שנייה. בוא, תכף נגיע לסעודיה וגם המצב בלימה של טורקיה. מה נותן לנו שלום עם סודן, 3,000, ועידת חרטום, המפגש של הנילוסים? קודם כל, סודן היא מדינה שהייתה מדינת טרור בעבר. אכן, ועידת חרטום, לא למסע ומתן, לא לשלום, לא להכרה. ועכשיו פתאום הדברים האלה, אבל זה פעם, זה רק ועידה. לא תהיה לך בוננזה כלכלית, למעט עוד פעם, קיצור טיסה לדרום אמריקה. הסודנים לא יצטרכו נשק מארצות הברית או מישראל, הם בקושי יש להם כסף לחיות. הם רוצים מישראל, קודם כל הם רוצים מארצות הברית, אבל הם רוצים מישראל חקלאות, סייבר, מים, תמיכה, הם רוצים הכרה בינלאומית, הם רוצים להיכנס נקרא לזה למשפחת האומות. אבל זה דבר גדול, זה דבר גדול שאומר שהשאר הכניסה... אני לא מצפה שמחר הסודנים שיהיה הצעה לגינוי בישראל, אני לא מצפה שהסודנים יצביעו בעדינו, בסדר? אבל אנחנו נכנסים למצב שעוד מדינה ועוד מדינה ועוד מדינה, זה בסוף תהליך שבו לאט לאט המפולת, הדומינו הזה נופל, ויותר ויותר מדינות... בחרטום נפגשים הנילוס הכחול והנילוס הלבן. כמות עצומה של מים, ואתה אומר לי חסר להם מים? הם לא יודעים לנצל את המים. יש הרבה מדינות, יש להם הרבה מאוד מים,
ומחסור אדיר במים. זה נראה לך מוזר, אני אלך לאתיופ, יש מקומות, אתיופ, הם, המים נמצאים בצפון, והוא צריך אותו בדרום. המים במזרח, והוא צריך אותו במערב. ישראל יש לה טכנולוגיה שתאפשר למים להגיע לכל מקום שצריך. בעיקר חקלאות, בעיקר איך מנצלים את המים האלה טוב לרחבת, סודן היא מדינה מאוד ענייה. טוב, בוא נרחיב שנייה, תעזור, אני רוצה לדבר איתך אסטרטגיה על המזרח התיכון. ומשפט אחד שעוד דיברת עליו, משפט אחד שאתה לא תשכח אותו, האיראנים, שכחנו אותם. אנחנו נגיע, תסמוך עליי. הבן שלי הבכור אמר לי דבר מאוד יפה, בעצם מתקיים היום קרב בין טורקיה לרוסיה, מאבק. בשלוש מקומות, במזרח התיכון ואפילו לא שמנו לב, בלוב, בצפון סוריה ובין אגורנו קרבח, בין ארמניה לאזרבייג'אן. מה, טורקיה הולכת לדחוק את איראן שאתה רוצה לדבר עליה? או שיש פה שני צירים שרוצים שהם מקבילים אחד לשני? דווקא הזכרת את נגורנו קרבח, תזכור שלהחתי שם האיראנים הם באותו צד של הטורקים, אבל זה, אני לא, עוד פעם, הטורקים... דיברת על רוסיה וטורקיה כאויבות. בדיוק, אבל אמרת, הטורקים הם... ארדואן, יש לו את החזון להיות ג'ינג'י, לא יודע מה, ג'ינג'י סחן מחדש וכו', יש לו אספירציות מהסוג הזה. לכן אמרתי, אם הקטרים ייכנסו לתהליך, תראה מה זה עשה לחמאס, מה זה עשה לטורקים, החזית של... מה צריך לקרות כדי שזה יקרה? מה צריך לקרות כדי שקטר תיכנס? שיהיה כדאי. אתה מאמין שיש אפשרות כזאת? אני חושב שזה יכול לקרות, לא מחר בבוקר. הקטרים... טורקיה וקטר לדעתי... לא, הטורקים ייקח להם הרבה זמן, אלא אם כן יש שם שינוי. עכשיו, הטורקים עצמם, שוב, אני תמיד שאלו אותי, מה נעשה עם הטורקים? אני זוכר את השנים שבהם הייתי נוסע לטורקיה, 2004-2005, הם מקבלים אותי בכבוד מלאכים כראש מופ, שיתפי פעולה, הדברים. בסוף הטורקים שינו את תפיסתם. טיילנו בטורקיה, עשינו איתם עסקים, כמעט מכרנו להם מערכות שאני לא רוצה אפילו להזכיר אותם פה. הטורקים הם משהו גדול באזור, הם סוג של מעצמה. לכן אני ממליץ שישראל לא תהיה חברה שלהם, אבל גם לא תריב איתם. סעודיה עושה לו את העבודה, שמענו היום שסעודיה התחילה להחרים מזון ועוד מוצרים שטורקיה מייצרת. אנחנו לא צריכים לריב איתם, אנחנו לא צריכים לריב איתם, הם מספיק רבים עם כולם, יש להם את המריבות עם קפריסין, עם יוון, עם רוסיה. הם רוצים את המים הכלכליים שלנו, יעקב. הם רוצים הרבה מאוד דברים. אגב, אחד מהסיבות שאני בזמנו, אם אתה זוכר, חתמתי יחד עם יוסי צ'חנובר על הסכם הפיוס עם טורקיה, היה כי רצינו עוד מסלול שבו נוכל לייצא את הגז שלנו. אי שם בשנת 2016 שחתמנו את ההסכם על הסכם הפיוס על המרמרה. הטורקים הם גוף שכדאי להתחשב בדעתו, לא חייבים כמובן ללכת איתו. הוא תומך עדיין בטרור, יש שם עדיין את המדרסות או מדרסות, אימונים של, לא בדיוק אימונים, אבל לימודים ותמיכה בטרור. הם עדיין מעבירים כספים למזרח ירושלים, שוב, לא לטרור, כי זה לא נתנו להם. בוא, אנחנו חייבים לסיים, תדבר איתי על איראן והבחירות בארצות הברית. יפה, עכשיו איראן. כי אתה חידשת לי משהו לפני התוכנית. עכשיו לא, אני לא אכנס לנושא, אבל איראן. בסיכום הזמן יש לנו בחירות די חשיבות שבוע הבא. אנחנו כמובן לא מתערבים. אני, אם אתה קורא את המאמרים שלי ב-FDD, ה-Foundation of Defense of Democracy, קורא כל מאמר שלהם. אני שולח אותם מדי פעם. ישראל צריכה להיות מחוץ לוויכוח הפוליטי. התמיכה בישראל צריכה להיות ביפרטיזנית, דמוקרטית ורפובליקנית ביחד. אבל זה נכון שהם מפחדים מביידן? ועוד פעם, ואני אומר עכשיו, אחרי שבוע הבא יתחיל להיות משהו, יהיה משהו מול איראן. מה יעשה ביידן אנחנו יודעים, מה יעשה טראמפ אנחנו לא יודעים. אני מקווה מאוד שטראמפ ימשיך את המקסימום לחץ על איראן, לא יסתה מתוכנית 12 הנקודות של פומפאו, זה אומר לאסור לחלוטין את ההשערה, לא מים כבדים, לא אורניום, לא פלוטוניום, לא מערכת נשק. ולחנו כלכלית. לא, אבל אני מדבר קודם כל על תוכנית הגרעין, לא מחקר ופיתוח של צנטריפוגות. מה יעשה ביידן אנחנו יודעים? פרופסור טוב נגל. עוזריו? מכינים את הניירות של חזרה מהירה. לא הספקנו לדבר איתך על זה שלפיד הלך להביא כסף לצוללות. וליברמן שאמר למה אתם צריכים מכרז בכלל לצוללות. ליברמן אמר לנו בזמנו, תיזהרו, הולך להיות מכרז, תעצרו אותו. שהוא היה שר החוץ. אני חושב שהם צדקו, גם ליברמן וגם לפיד, היה שם ב-2014. אז למה הם התהפכו? הם לא התהפכו. הם סטייקים? הם לא מדברים על זה, הם מדברים על דברים אחרים. אני אומר שוב, על הצוללות והספינות, אם תרצה לדבר לחוד, אמרתי לך פעם, זה שווה שיחה נפרדת, אפשר לעשות את זה בינינו, ביוטיוב, כולם היו לצאת לפרסומות עליהם. תודה רבה, אני שמח תמיד להיות לך. תמיד שמח, שמחים לארח אותך. תודה רבה. תודה רבה ושבוע טוב. דקה, אל תלכו לשום מקום. זה רק נעשה יותר ויותר מעניין. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בלב תל אביב, בכיכר הבימה. ערב טוב לעורכת דין פנינת ינאי. ערב טוב. אני רוצה להראות לך סרטון שאותי עיקה בתדהמה. אפי נווה מדבר קצת, הוא חושף טיפה כמה,
כמה דברים לגבי מה שקורה במערכת המשפט שלנו, אם יועילו שם בטובם להעלות את הסרטון, אנחנו נודה להם. עם כל החברות עם אביחי, אני נאבק מול מפלצת. וכולם צריכים לדעת מי זו המפלצת הזו. ותאמין לי, יכולתי להציג את המפלצת הזו עוד יותר ממה שהיא מוצגת. נמנעתי. הסתבכתי עם אדם נקמן ורע, שיש לו את הכוח, והוא השתמש בו. תראי, את עורכת דין הסנגורית, יש לנו פה מישהו, אפי נווה, שקורא לה שאני צם, פרקליט המדינה בשמות, די עוברים בשקט היום, אבל מפלצת, חיית טרף. שלטון החוק, אני מזועזע, אני הייתי בטוח שזה מדובר בשומרי הסף. גלעד, במלאכים שמרחפים, פתאום התברר שזה חיות טרף? מה? אני חושבת שהוא אמר מפלצת במובן זה שזה מפלצת כל יכולה. אבל אין... חיית טרף. תתרגמי לחיית טרף. לא שמעתי. מפלצת. חיית טרף כל יכולה. תראה מה זה עורך הדין. אתה צריך להבין, יש לזה עוד... זה מפלצת מהותית. זה מפלצת מהותית, מפלצת צבירה. גם אם אפי יבא. המפלצת המידתית. מידתית, כן. גם אם אפי יבא. אמרתי לך לא לחרטט אותנו, ואת מחרטט אותנו על ההתחלה. רגע, תחכה עד הסוף. בבקשה. גם אם אפי נווה יגיד את המילים הכי הכי קשות שהס מלהזכיר בטלוויזיה כנגד שי ניצן, אני חושבת שאי אפשר לשפוט אותו. אני חושבת שמה ששי ניצן עשה בפרשת אפי נווה הוא דבר חמור ביותר שהדעת לא סובלת, ואני אגיד לך מה, הוא פגע בפרקליטות אפילו יותר ממה שהוא פגע בפרקליטות. אבל איך הוא מרשה לעצמו? למה? איך הוא מרשה לעצמו? ולא רק זה, למה? כי תקשיב, יש, איך אני אומרת, אני כששמעתי שהדבר הזה קרה פשוט הזדעזעתי, אני אומרת שכשאישה, אישה, חושפת את מבושה בעלה באודור אדום, לא טלוויזיה צריכה לרוץ עם מצלמה, ולא פרקליטות צריכה לרוץ ולקחת משם ראיות. ואותו דבר גם אם גבר יעשה את זה לאשתו. יש משהו שנקרא תקנת הציבור, יש משהו ש... חוק הגנת הפרטיות. לא, אני אומרת שזה זה כבר, זה ביסודות שלנו כבני אדם, לא רק כחברה. כשאישה רוצה לבצע איזושהי נקמה כנגד בעלה, לא אתה כפרקליט הולך לעזור לה, בגלל שיש לך איזה חשבון אישי עם בן אדם. עכשיו תראה, אם הוא יבוא ויגיד, היו שם דברים חמורים, היינו צריכים שהוא יפסיק להיות ראש לשכת עורכי הדין, הוא לא יכול להגיד את זה, כי הוא כבר היה תחת כתב אישום, והוא כמובן כבר היה בדרך חוצה מלשכת עורכי הדין. המעצר הרבתני הזה, אנחנו כפליליסטים יודעים שלא צריכים להביא בן אדם למעצר, אפשר לחתום בתחנת המשטרה ולשחרר אותו הביתה. לא צריך לבוא ולשחרר אותו בפני שופט. ואז אסור אחת מעצר איפי נווה טוען לקראת המהדורה למוחרת. בדיוק. רצית אתה לשאול אותה שאלה? כן, אני חושב שמה שחמור פה, וזה קצת התפספס בריאיון, שבעצם הוא ציפה ממנדלבליט, מנדלבליט אמר, אני חבר של נווה, אני לא מתעסק בזה. עכשיו, שי ניצן הוא בניגוד עניינים מהכיוון השני, כי נווה אמר עוד לפני זה, אני לא מסתדר עם מנדלבליט, עם ניצן, ואני לא חושב שהוא לא ראוי להיות שופט בבית המשפט העליון, שזה הסיפור. עכשיו, מנדלבליט לא מנע את זה מניצן, ונווה צדק, התרגז לא מנע את החשיפה של הקלטות. לא מנע את ההתערבות, ובעצם של ניצן, את האישור הזה, למה אתה בכלל מתעסק בזה? ואני חושב שיותר מזה, נווה אמר, רציתי להראות את ההשפעה השלילית של ניצן על מנדלבליט. לא שאלו אותו, אוקיי, האם אתה חושב שההשפעה השלילית הזו הייתה תקפה גם בתיקי ראש הממשלה? אז מה השאלה? אז אני תוהה, שואל אותך, מה את חושבת? אני לא יודעת מה היה שם בין שי ניצן למנדלבליט, אני יודעת דבר אחד, ש... הוא אמר לי לא לחרטט, אז אני לא מחרטטת ואני אגיד משהו. יש בפרקליטות אנשים טובים. הפרקליטות, יש הרבה מאוד אנשים טובים, רגע, יש הרבה מאוד אנשים טובים בפרקליטות, ותדעו לכם, זה אנשים מאוד מוכשרים, ומה ששי ניצן עשה, וצר לי באמת מדם ליבי להגיד את זה, זה שהיום קרנה של הפרקליטות התרסקה, ואני אומרת לכם בעקבות פרשת אפי נווה, היה תאי רדה, היו דעות לכאן ולכאן, כבר אז הייתה איזה כוחנות, השופטת הילה גרסטל אמרה מילים קשות על שי ניצן, אבל ברגע שהוא בא ולקח קלטת של אישה במסע נקמה של גירושים, והסכים לתת חיסיון למעשה לעיתונאית, מצד אחד לא לייצג אותה בהליך האזרחי, ומצד שני... אמרת שקרנה של הפרקליטות ירדה? מאוד. אוקיי. וגם תחשוב גם בתקנת הציבור מה הוא עושה לבית. מה עם קרנו של היועץ המשפטי? כן, בדיוק, דייקת את הפרקליטות. היועץ המשפטי לממשלה הולך בשבת, ומי שאומרת לו בשבת, פרשת משפטים בושה. אם זה נכון, אם זה נכון, אז וזה שאלו אותה על רכב, זה שאלו אותה על רכב בשבת. שולח ניידת משטרה בשבת, מזעזע. אישה דתייה,
מעקבים אותה לחקירה, חוקרים אותה. לוקחים אותה ברכב, נותנים לה לנסוע בשבת, לחלל שבת. מול הילדים שלך. מה זה, דיקטטורה? דיקטטורה זה מזעזע, זה מזעזע. שמפגיני השמאל הפריעו לו בסופר. אני לא יכולה לחשוב מה המצבה, אני גם לא נוסעת בשבת. אם היו מכריחים אותי... הבנתי שפישלר הולך לערער על כך לדוד רוזן, תתאפקי לא לחייך. לא, למה? אני מאוד מעריכה. את חושבת שיש שיניים היום למישהו? בטח, דוד רוזן, מאוד. כן? מאוד. מה, אתה יודע מה הוא עושה לפרקליטות? יש בפרקליטות כל כך הרבה ישיבות סביב הסיפור של דוד רוזן, הוא בעל שיניים. הם מאוד מאוד... הוא לא בעל שיניים, יש לו יכולת לחשוף. יש לו יכולת, לא, אבל תקשיב, מה הפרקליטות צריכה יותר מאשר לחשוף? הוא לא יכול להעמיד אותם לדין. אבל חשיפה, תקשיב, מה יש לפרקליטות? כמו שאמר השופט ברק, רשויות אכיפת החוק ובית המשפט, אין להם לא חרב ולא ארנק, יש להם את העניין של הכבוד, וזה בושה לכולנו, וזה בושה לכולנו, כי אנחנו גם נאבד את הזכות הזאת שיש להם, וזה מה שהם עושים בהתנהגות הכוחנית הזאת. שמעתי ששי ניצן אומר שאנחנו צריכים להתרגע לעובדה שיש מיליוני אנשים שלא מאמינים למערכת המשפט, בעיניי זה אמירה מסעזעת. נורא, נורא. עורך דין פנינת ינאי, לא חרטט. תודה רבה לך. אתה רוצה לפרסומות מיד אחרי זה, שפי פז תהיה איתנו. היא הולכת לאבד את הג'וב שלה, כל הסודנים הולכים לצאת. נשאל אותה מה היא הולכת לעשות. פרסמות, דקה ותחזרו. שלום לטייל איינריך, כתבת ערוץ 20 בארצות הברית. שלום, שלום שמעון. תשמעי, אני מקבל תמונות מדהימות, אני לא רוצה לפרט, של אנטר איידן, הבן של ג'ו ביידן, מועמד הדמוקרטים לנשיאות, אני שומע את הסיפור של המיילים, אבל כשאני קורא את כתבי החוץ פה, אני מנסה להבין מה קורה בארצות הברית, פחות. לא מדברים על זה מספיק? קודם כל, זה מדהים שהתמונות שלא יפה שנדבר עליהן בטלוויזיה, עשו את דרכן והגיעו גם לישראל. אני לא אמרתי מה. אוקיי, לא נגיד את זה. אוקיי, אבל בוא רגע נספר קצת לצופים ונסביר באמת את הפרשה הזאת ומה עומד מאחוריה, רק כדי שכולנו ניישר פה קו. לפטופ של הנטר ביידן, הבן של ג'ו ביידן, עשה את דרכו ל-FBI שלו, עשה עם זה שום דבר, גם לרודי ג'וליאני, ורודי ג'וליאני העביר את זה לניו יורק פוסט, לחלק מאמצעי התקשורת, ובעצם מה שעולה ממיילים שנחשפו שם בלפטופ הזה, והוא מכיל הרבה מאוד דברים, זה שהנטר ביידן, הבן של ביידן, בעצם קיבל באופן שוטף כסף, שכר מחברות שנמצאות במדינות זרות כמו אוקראינה וסין, תמורת קשרים והשפעה בממשל האמריקאי, במילה אחרת, קשרים והשפעה, זה אבא. ובעצם עולה השאלה, האם ג'ו ביידן, שהיה סגן נשיא תחת ברק אובמה, פעל בנושא מדיניות החוץ, באופן שגם בין היתר מונע מאינטרסים כלכליים של הבן שלו, אפילו שלו עצמו, כי באחד המיילים שם נכתב שצריך לשמור 10% לביג גאי, והמיילים האלה אומתו על ידי שני שותפים עסקיים לשעבר של הנטר ביידן, אחד מהם נמצא בכלא, ואחד מהם אנחנו ראינו בשעות שלפני הדיבייט האחרון, יוצא באמת לתקשורת, הוא מוסר את ההצהרה שלו, והוא טען שאותו ג'ו ביידן הוא גם הביג גאי שצריך לשמור לו אחוזים. הוא מסר עוד חומרים שנמצאים ברשותו, כמו טלפונים ישנים, ל-FBI. כרגע ה-FBI, אגב, לא אומר שימון האם באמת נפתחה חקירה בנושא או לא, הדבר הזה מאוד מרופל, אבל אנחנו כן יודעים שאותו שותף עסקי שיצא למצלמות כן מדבר עם חוקרים, ובעצם הטראמפ ורפובליקנים רבים... אבל טל. כן, כן. טל, אנחנו מבינים, נתת לנו סקירה קצרה ותמציתית בגדול, אבל האם את הציבור האמריקאי כשבוע ומשהו לפני הבחירות, זה מעניין הסיפור הזה? זה נוגע לו באיזושהי צורה? תראה, התקשורת מטייחת, התקשורת בסוף שאני מטייחת את זה, זה הבעיה. בדיוק, בדיוק. אבל לכן אני אומרת לכם שהסיפור הזה פוגע בג'ו ביידן פעמיים. קודם כל יש את הסיפור עצמו, ודבר שני, יש את העננה של הצנזורה, שיש אנשים שאולי לאו דווקא מתרגשים מהסיפור עצמו והפרשה של המיילים, אבל מאוד מתרגזים על עניין הצנזורה. וצנזורה זה לא רק, כלומר, תקשורת המיינסטרים, הערוצים, אתם יודעים, המרכזיים, להוציא את פוקס ניוז. בדיוק, גם הרשתות החברתיות שבשלב מסוים אתה אפילו לא יכול לצייץ, אתה לא יכול לשים את הלינק לכתבה, כי טוויטר עושים לך צנזורה מיידית. אז זה מרגיז הרבה מאוד אנשים. עכשיו, אני יודעת שהפרשה הזאת מסובכת ואנשים שואלים אותי, רגע, אבל האנשים קשה לעקוב, ומי זה הבן אדם הזה ומי זה העד ההוא? העניין הוא שיש דברים שכל אחד באמריקה מבין.
שחיתות, ניגוד אינטרסים, ניצול של מעמד וכוח, שחיתות של ממשל, אלה כותרות שכולנו הרי מכירים ויודעים עד כמה יש בהם להרתיח את הבן אדם הממוצע שאומר, מה אני פרייר, לאחד כזה מותר ולי לא. ברור, טל, הנקודה הזאת היא ברורה, אני חושב. אני רוצה לעבור איתך לסווינג סטייטס, מה שנקרא. בואו נדבר טיפה על פלורידה, שיש איזה סקר שפתאום נותן יתרון לטראמפ, ואני רואה צמצום באוהיו, שהופכת טיפה להיות אדומה. מצד שני, ביידן כן שומר על יתרון במדינות אחרות כמו פנסילבניה, או שאני לא מעודכן ועוד דברים קורים. תראה, זה תלוי באיזה סקרים אתה מסתכל. הסקרים המרכזיים עדיין ממשיכים להעניק לביידן הובלה משמעותית גם במדינות המפתח וגם ברמה הלאומית, אבל יש מדינות מתנדדות שחלקן זה באמת, אנחנו רואים את זה בטווח השגיאה וטווח המדגם, אבל יש שני סקרים של רסמונסן ושל קבוצת טרפלגר שכן מעניקים לטראמפ בעצם תמונה הרבה יותר בטוחה, מה שנראה בדרך לניצחון, הוא טוען שגל אדום בדרך. מה שכן, הסקרים האלה, יש להם מתודה אחרת, אם אני יכולה להרחיב קצת את הסקר של קבוצת טרפלגר, משהו בעצם בא למזער את התופעה של מצביעים בישנים, אותם אנשים שאנחנו גם מכירים גם בישראל, שהם לא יודו בפומבי או בפני אף אחד שהם מתכוונים להצביע לטראמפ, הם מהשלכות כאלה ואחרות. הם מנסים בעצם, הם אומרים, קודם כל, האנשים שעונים על הסקר, זה כבר קבוצה מסוימת. אנשים שיש להם זמן לענות בטלפון, אתה יודע, לשיחה של 20 דקות, של הרבה שאלות פוליטיות, אתה כבר בעצם פונה לקבוצה מסוימת, והיא לאו דווקא משקפת את כל האוכלוסייה, את הציבור האמריקאי. לכן הם עושים את הסקר שלהם. העדפה לדמוקרטים בעצם. יכול ברור, להיות. ברור, טל, הסיפור הזה מוכר גם בישראל. אני רוצה לסיום לשאול אותך שאלה מאוד פשוטה, שככתבת כן. חרוצה, מנוסה, עם ידע, תעני לנו בקלות. אז מי מנצח? אני אגיד לך אוקיי, אני הולכת עם סוכניות ההימורים, זה מה שאני אגיד לך. מי ששם את הכסף שלו, הרוב שמים את הכסף שלהם על בדיוק, הרוב מאמרים על זה שהנשיא טראמפ ינצח. זה לא שזה אומר שהטווח הניצחון בעצם, הכסף שאתה תקבל גדול יותר אם אתה הולך על טראמפ, כי זה לאו דווקא נכון, זה תלוי איפה אתה. אבל גם ב-2016 סוכניות ההימורים ראינו שרוב האנשים שמו את הכסף שלהם על ניצחון על טראמפ, ולכן אם אתה שואל אותי, זה לא שיש לי כסף פה בידיים לשים, אבל אם כבר הייתי שמה כרגע, אני עדיין שמה על טראמפ, אבל יש הרבה זמן, יש הרבה זמן. טל איינריך, הצלחת להתחמק ונתת תשובה. 100%. אנחנו נרשום שאמרת על טראמפ. טל איינריך המצוינת מארצות הברית, תודה רבה לך, השכלת אותנו מאוד. תודה. נתראות. ומארצות הברית אנחנו עוברים, יש לך פה דרכון? אני לא. אנחנו עוברים לדרום תל אביב לבקר בסודן. אני יצאתי מפה. שפי פז, אנחנו מארחים אותך כי זה נקרא... שמת לב שיצאתי. מרסי אינטרוויו. אנחנו מרחמים עלייך. זהו, נגמר הפרויקט שלך. יש הסכם שלום. הסודנים עומדים לעזום את דרום תל אביב. בטח. שפי, מה את מתכנת לעשות? טוב, יאללה, בוא נדבר ברצינות. אולי תהיה תכתיבי שירה? בוא נדבר ברצינות. אני אבשל, אני אכיר את המשפחה שלי. אוקיי, נהדרת, שפי, אגב. אני אתחיל לראות חברים, אני אצא לטייל. יאללה, בוא נדבר ברצינות. עזוב, עכשיו בוא נדבר ברצינות. תראה, יש שני דברים טובים כרגע אני רואה בסיפור הזה, אגב אני אעבור לרעים. אחד זה שהמאמצים שאנחנו עושים כל הזמן לשמור על הנושא בוער ועל פני השטח ובדיון הציבורי מצליחים. כלומר, הממשלה עדיין לא הרימה ידיים ועדיין יש ניסיון להוציא אותם, וזה מבחינתי דבר גדול. אותם זה סודנים או גם אריתריים? סודנים ואריתריים, אנחנו מדבר על האריתריים גם. הנקודת אור השנייה זה שסודן מפסיקה להיות מדינת אויב. התירוץ שבגללו אי אפשר היה לגרש סודנים, עד היום היה שזאת מדינת אויב. אלא מה, גם עם אריתריה יש לנו יחסים דיפלומטיים הרבה שנים, ומיד נחזור לאריתריה. השאלה היא מה הולך לקרות עם הסודנים. מה שאני מבינה, דובר על כמה מאות בשנה, דובר על זה שיצטרכו להוכיח שלא נשקפת להם סכנה בארצם. הסודנים כבר קופצים, הם כבר מתראיינים בכל מקום, הם לא חוזרים. עכשיו, מה הולך להיות? הם לא רוצים לחזור? הם לא רוצים לחזור. כשתהיה דמוקרטיה אמיתית, הם יחזרו. לא, אבל אם ההסכם יגיד שאפשר להחזיר אותה ונותנים להם איזה תמריץ כלכלי, זה גם לא? למה להם? אתה יודע מה הם אומרים לי? התמריץ הכלכלי הכי טוב זה להישאר בישראל. אתה יודע מה הם אומרים לי? כשאני שואלת אותם למה אתם לא לוקחים את המענק ועוזבים, הם אומרים, אני נראה לך פרייר, אני עושה את זה בחודש. עכשיו תקשיבו, לא, אבל עכשיו המצב אחר. השאלה הגדולה היא, האם זה מדובר פה ביציאה מהסכמה? מה שאי אפשר היה כאילו קודם, כי זו הייתה מדינת אויב, או מדובר גם ביציאה בכפייה. אם מדובר אך ורק ביציאה מהסכמה, לדעתי לא משתנה כלום.
מי שרצה לצאת קודם ידע לצאת, מי שלא רצה לצאת לא יצא, אין לזה שום משמעות. שפי, בוא נודה על האמת. לא יהיה גירוש. עד שלא יהיה נורמליזציה בין מדינת ישראל למערכת המשפט הישראלית, אנחנו המסתננים יישארו. גלעד, אני בדיוק רציתי להגיע לזה. כיוון שיציאה בכפייה, גירוש, לא תהיה. לא תהיה. אנחנו יודעים את זה. השאלה אפילו היא, האם, כי הבג"ץ לא ייתן, מערכת המשפט לא תיתן, הדיינים בבתי הדין לעררים לא ייתנו, השימועים במחוזים. הרי אתה יודע, יש פה מסלול ארוך. מדינת ישראל לא הצליחה להוציא בקיץ שעבר כמה עשרות משפחות של פיליפינים. אז אתה לא חושב שהיא תצליח להוציא מול הבג"ץ בבתי המשפט סודנים. השאלה שלי היא, האם בכלל כל הנושא הזה תתייחס גם למשפחות? ויש לי עוד שאלה מעבר לזה. יש בארץ אנשים שהם פורשים. פושעים מורשעים, פושעים שישבו בכלא, ופושעים ששוחררו מהכלא. האם הם עכשיו יגורשו? יש להם לכל מדינה נורמלית? יש להם לכל הלהקה שמגנה עליהם. אני לא מאמינה. תשמע, אני מתה נורא רוצה להאמין, באמת. אבל אני כבר אכלתי את האמונות האלה. האכזבה הכי גדולה שלנו הייתה בתוכנית של ההחזרה למדינה שלישית. כן. אנחנו אכלנו אכזבה שדעתי, הציבור בדרום תל אביב עדיין לא התאושש ממנה. אני לא אתן, לא אציע לאנשים לטפח היום תקוות, באמת שלא. אבל בואו נדבר על עוד משהו. אני יודע מה נדבר. מי הולכת להיות שגרירת ישראל בסודן? הלוואי. תנחש. שמעת מה בראשות הפציעים? כן, כולם מציעים. שפי פז! שפי תהיה? אמבסדור. לא, מישהו אמר שרון חולדאי יהיה. כן, חבר'ה, בוא נדבר. אני שמעתי גם על שפי. בוא נדבר שנייה על האריתריאים, כי זה נורא חשוב. כן. הסודנים הם 20% מהמסתננים, וה-20% הפחות בעייתיים. בין הסודנים יש אגב, גם... אגב, למה הם פחות בעייתיים? כי רוב הסודנים שנמצאים פה זה סטודנטים, זה אנשים שהגיעו מהעיר הגדולה, הם משכילים יותר, הם מתנהלים... תיזהרי שפי, השתמשו בדברים האלה. יריצו את זה בקליפים של הקרן החדשה. ביניהם יש גם אחוז מסוים של אולי פליטים, דארפורים, ויש 2,000 שכבר קיבלו מעמד של תושב ארעי. אגב, גם אותם יגרשו. הבעיה הגדולה שלנו זה האריתריאים, ושלא נתבלבל רגע, לכן אמרתי זה מצחיק, אבל לא, גם אם כל הסודנים יצאו, גם אם אני אראה אותם עולים המטוסים, ורק אז אני אאמין אגב. זה לא יפתור את הבעיה, כי הבעיה העיקרית היא אריתריאה. עכשיו, עם אריתריאה יש לנו יחסים דיפלומטיים שנים. יש שגריר אריתריאה ביד אליהו, אנחנו חיים פה איתם. זה לא, יש נורמליזציה מלאה ביחסים. לא עוזר בכלום. לכן עצם הנרמול מבחינתי, אם אין מאחוריו איזושהי תוכנית סדורה ומאורגנת, ובהסכמה של, בהסכמה לא רק של שליטי סודן אנשים. שליטי בג"ץ. שליטי בג"ץ, בליטי בג"ץ. וזה מתחיל מהדיינים בבתי הדין להררים. מועמדת השגרירות בחרטום, על הגדה של הנילוס הכחול. שלח אותי להסמרה, כשיצאו מהאריתריאה. יש לנו שגריר בהסמרה. יש לנו שגריר בהסמרה. רוצה להחליף את הזמרים לי. לא, אני רוצה להישאר פה בדרום תל אביב ולהילחם. שפי פז, בדרום תל אביב, תמשיכי לעשות את העבודה שלך. אנחנו רוצים לפרסומות, ומיד אחרי זה ננסי ברנדס, על יהודה ברקן, זיכרונו לברכה. דקה ותחזרו אלינו. אנחנו בכיכר הבימה, ולקראת סוף התוכנית לא שכחנו את יהודה ברקן, זיכרונו לברכה. ערב טוב לננסי ברנדס. ערב טוב, שמע. מוזיקאי. יהודה, זיכרונו לברכה, היה חבר שלך, תספר לנו קצת עליו. תראה, אני הכרתי את יהודה ב-1980, שאני כתבתי לו מוזיקה לשני סרטים, ונפל בחלקי את הכבוד לכתוב מוזיקה לסרט שהוא הכי אוהב אותו. אהב אותו, זה נשיקה במצח. זה סרט שהוא כל הזמן הוא מתגאה, שזה סרט שהוא הכי הכי אהב, והסיפור הוא מאוד מאוד מרגש. אבא שלי, שהוא היה החבר הכי טוב שלי, הוא נפטר ב-1980, ולפני שהוא נפטר, אני אמרתי לאבא שהחלום הכי גדול שלי, אבאלה, זה לכתוב מוזיקה לסרטים. זה נורא קשה לחדור, זה קליקה וזה. אתה לא תאמין, ריקלין. שבוע אחרי שהוא נפטר, יהודה ברקן מצלצל אליי ומציע לי שאני אכתוב מוזיקה לשני סרטים, לאבא גנוב. מדהים. וזה כאילו אבא שלי עלה לשמיים, זה מדהים, הנה, יש את ברמורית. זה מדהים הסיפור הזה. זה החלום הכי גדול. אבא הלך על השמיים ואמר, בואי האלוהים, הבן שלי רוצה, אבא גנוב ונשיקה במצח. אגב, שים לב לשם, אבא גנוב, כן, גם אבא. יש בזה גם. נכון.
אבל יהודה עצמו תספר לנו. תראה, יהודה, לא יודע אם יש לכם את התמונה, הוא היה, אתה יודע שלפני 4 שנים עברתי באמת משבר בריאותי מאוד מאוד, הייתי כמעט חצי שנה באיכילוב, והאיש היקר הזה היה מבקר אותי כמעט כל יום. אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את התמונה. כל יום היה מבקר אותי. כל יום הוא היה מבקר אותך. כמעט כל יום, והיה בא עם הליצנים וזה, לשמח אותי. איזה איש, איזה לב, איזה נשמה. באמת, זה מדהים, מדהים, מדהים. אתה מה הניע אותו להתקרב לדת? מה? מה הניע אותו להתקרב לדת, את יהודה? תראה, קודם כל, הקטע שלי איתו, זה היה גם בגלל שהבת שלי, יש לי בת שהיא ברסלבית ביבניאל, חרדית עד הסוף, ועוד נושא משותף שהיה לי איתו, ודיברנו הרבה, עוד משהו, קשר מדהים, הייתי מזמין אותו ריקלין, לכל ההופעות שלי של סטנדאפ, הוא היה בא, היה רושם, תקשיב, היה רושם, זה לא טוב, זה תעביר לפה, לפה, תעביר. איזה איש. היה פשוט, היה עושה לי את הליינאפ של ההופעות. תגיד, אתה יודע, ראיתי אותו אומר לפני כמה זמן, שאם יעשו סי גינס לסרטים שהכי מתגעגעים אליהם ורואים אותם הרבה, זה צ'רלי וחצי וחגיגה בסנוקר. למה יש כזה נוסטלגיה דווקא לסרטים האלה, כל יום עצמאות? אני עכשיו מוכן לראות את שני הסרטים האלה אחד אחרי השני בלופ, שוב. אבל אתה מבין, מה אבסורד? למה אנחנו כל כך מתים על זה? מה אבסורד על זה? מה אבסורד? שהוא אכל כל כך הרבה קש. אכל דור? וואי וואי, הביקורת פשוט קראה אותו. אתה לא מבין איזה ביקורת איומה על הסרטי בורקס. מה זה, לא קיבל שום תראה פרגון. תראה את השם, סרט בורקס. כן. לא היה לו שום פרגון, והוא הלך קדימה, ואתה יודע מה הוא אמר? הסרט, הוא נמדד לפי הקהל שמגיע לקופות. ככה נמדד הצלחה של סרט. והוא הלך על זה. והוא הצליח בגדול. ממש. הוא היה מתוסכל מזה שהמבקרים... לא, אתה יודע מה, ממש לא. לא נגע בו. אמיתי? בן אדם הלך קדימה. הלך, לא אכפת לו, והוא ימין. שלא נדבר שעכשיו, מאז שהוא חזר בתשובה, הוא נהיה הרבה יותר עם המון נתינה. הוא עזר, הוא פגש אנשים, הוא עזר בכל מה שהוא היה יכול. נשארתם בקשר גם אחרי שהוא חזר בתשובה, כמובן. כל הזמן, תראה, הבת שלי נורא רצתה לה לטוס לאומן עכשיו. כן. ועדיין אני לא צריך להגיד לך מה זה לטוס לאומן. והוא אמר, ננסי, תן לי לדבר איתה, אני אדבר איתה, אני אשכנע אותה שלא תטוס. והוא דיבר איתה והסביר לה, ומה זה, הוא בן אדם אכפת, אכפת מאוד, זה איש. יש, נוצר חלל בעצם בקולנוע הישראלי? נורא. לא, חלל של נשמה, של לב רחב. הבן אדם הזה, בוא'נה, תסתכל עכשיו, אנחנו מגלים כמה אהבו את האיש הזה. תראה, האינטרנט מלא, מלא, מלא באנשים עצובים. מעשה חסד שלו. פתאום נזכרו איזה איש מקסים. מה המיוחד בו כשחקן? למה הוא כזה היה צ'רמר? איך הוא... אתה יודע מה? איך הוא עלה... מה היה שם? הוא לא למד משחק, נדמה לי. ריקלין, הוא לא למד יום אחד, הוא לא למד משחק. לא למד כלום. בחיים. והאיש הזה... מדהים. אתה זוכר את הסרט הזה, לופו בניו יורק? בן אדם בן 30, משחק סבא בן 80. אתה יכול להבין איזה... היה לו שילוב גם של המון רגש, ומצד שני, באמת היה לו את התוכניות מתיחות, את הסטנדאפ של הומור מאוד... כן, זה היה מאוד ורסטילי, מאוד מגוון האיש הזה. מאוד, מאוד, מאוד. ואיזה חלק הוא אהב יותר, נראה לך? מה? יותר שטותי או יותר... לא, היה... הבן אדם היה לו עומק, היה לו בן אדם עם המון תוכן, סופר אינטליגנט. אני ישבתי את המוזיקה הזאת של נשיקה במצח, הוא ישן אצלי בבית, ואתה יודע, בן אדם מתמסר, הוא יושב על כל סצנה, ננסי, פה אני רוצה מוזיקה כזאת, פה כזאת, היה אכפת. מה, אתה מתאר בן אדם משקיען, חרוץ ברמות, פרפקציוניסט ממש. ללא גבולות. זה לא סרט סתם חפיף, יאללה, אדוכל בורקס, כאילו כמו שניסו לזלזל, יש לזה בימוי טוב, ותסריטאיות כמובן, הכל מקצוען א' א'. בן אדם, כל הנשמה, החיים שלו. החיים שלו היו המקצוע שלו. בוא, לא נשאר לנו עוד הרבה זמן, אנסי היקר. לסיום, מצב האומנים, מצב, איך אתה, מה אתה אומר? כל התוכנית שלנו היא עצוב היום. כן, תשמע, אנחנו בתקופה עם מגפה ארורה. זה מברס. אין, באמת, אין מתווה, אין כלום. אומרים שאנחנו, שהתרבות, אנחנו האחרונים בסדר. זה עצוב נורא. שכאילו אנחנו יכולים לחיות בלי תרבות, זה נורא, נורא, נורא. אתה חושב שאפשר היה לפתוח יותר, לעשות קצת דברים? אני חושב שאפשר טיפה יצירה, טיפה, טיפה משהו יצירתית. אני בטוח, סליחה, אני לא רוצה לעשות פוליטיקה, אבל מירי רגב הייתה עושה יותר
עוד יותר מחילי טרופר. הפי אלף יותר. הבאת אותה, כותרת, מעניין. ננסי ברנדס, נעמת לנו מאוד, תודה רבה לך. בכיף. תהיה בריא ותצליח. אמן, אמן. ועכשיו חברים, למשהו שחיכיתי הרבה זמן. אני אומר לכם, כמעט שנים חיכיתי להגיד. ברוך הבא, אראל סגל לערוץ 20. שיהיה בהצלחה לך ולבועז הגולן היקר.